בעוד חברי הכנסת בירושלים מתדיינים ולבסוף מאשרים חוק האוסר על החרמת מוצרים מההתנחלויות, קיימו אמנים ישראלים ופלסטינים אינתיפאדה, או כפי שהם כינו זאת, אינתיפאדת אמנות. כ-300 איש ואישה הגיעו לסינמטק תל אביב לפסטיבל אמנות ואקטיביזם, בו הוצגו צילומים, סרטים וקטעי שירה המתייחסים לדיכוי האוכלוסייה הפלסטינית בישראל ובשטחים. זה שיר על שנאה. על סנאים, שנאה וסנה בוער. על מסלול נחיתה אדום, על קול שנהפך עם מסתר האור. שנאה וסנה בוער, שתיקה והס והשל מעל. וכופף, וכרה, וכרה, וכרה. על הברכיים, וכשכולם רואים מי היית, למה נהפכת מול עיניהם, סותרות האור מהפכות בקירות, בקרנות הדמעות שהיו עמך בעולם האחר, העיוור. תמיד ביחד, תמיד אנחנו, תמיד הם, אף פעם אין לזה שם, והעשן בטלוויזיה איננו חונק אף אחד. אני, כמו רוב החברים שראית פה באולם, מסתובבים בהפגנות, בשייח' ג'ראח, בבילין, ולא מוכנים לקבל את מה שקורה כדבר מובן מאליו. באירוע הזה אנחנו החלטנו לכתחילה על שיתוף פעולה מלא ושווה עם חברינו הפלסטינים, לתת להם את הבמה, להביא חומרים קשים, בעצם להביא את המציאות בלי לנסות לייפות אותה, ואני חושב שאנשים ראו, ואני מקווה שיתרשמו. חלק מהסרטים שהוקרנו צולמו על ידי פלסטינים שהגעתם לאירוע נמנעה על ידי כוחות הביטחון. בשביל הצלמים הישראלים זו הייתה הזדמנות לעורר מודעות ולעודד מחאה. You are not invited to drink tea because you are an army now, soldier. If you are civil like them, you are welcome to drink tea. So it will be nice with you if you leave. אני חושב שכל פעולה כזאת שמציגה את מה שקורה ואת הפעולות של ישראל כמדינה וכ-so-called דמוקרטיה, אני מקווה שיביאו אנשים להתקדם לעבר מחאה, כל מחאה שהיא נגד אלימות ונגד חוקים גזעניים. אני רוצה להאמין שכשדבר כזה מוצג בתל אביב, מגיעים אליו אנשים שלא מגיעים לפעולות לא בשטחים ולא בירושלים. התמונה הזאת צילמנו בכפר אל הרכיב. הכפר אל הרכיב נמצא כמה דקות לפני באר שבע, והוא נרס בשנה האחרונה כמעט 26 פעמים. כלומר, כל פעם באים והורסים אותו מחדש והתושבים בונים, וזה היה בהריסה השישית שפשוט באו והרסו את כל הכפר והתושבים בעצם נותרו חסרי בית. וזאת תמונה שצולמה בוולג'ה, תושבים בוולג'ה שליד בית לחם ניסו לחסום דחפורים שעקרו להם עצי זית ובנו את חומת ההפרדה על האדמות שלהם, וכאן רואים את שוטרי מג"ב עוצרים מישהו בן 14 או 15 אחרי שריססו אותו בגז פלפל מאוד באלימות. אינתיפאדת האמנות תוכננה בלי קשר לחוק החדש והאנטי דמוקרטי, אך מבחינת רבים מהמשתתפים זה היה בדיוק המענה המתאים. ניתה פה אווירה שאי אפשר להגיד דעות שנחשבות בניגוד לקונצנזוס הקיים. כל ביקורת על המדינה נחשבת לשנאה למדינה, שנאה עצמית, רצון לחבל במדינה. אז במובן הזה חשוב לעשות ערבים כאלה. וככל שהמדינה הולכת אחורה, אז אני שמח עוד יותר לעשות אירועים כאלה, להראות שעוד יש אנשים ששפויים ומנסים לשמור על חופש הביטוי, על דמוקרטיה. המטרה שבעצם להביא את הנושאים האלה שקורים מאוד קרוב, הרבה מהתמונות שבתערוכה הם לא רק מהשטחים, הם גם מלוד ומרמלה, שזה 20 דקות מתל אביב, להביא את הנושאים האלה שהם נסתרים מעין ורוב הציבור מעדיף לא לראות אותם ולא להתעסק איתם, להביא אותם לתל אביב או לירושלים, להביא אותם בעצם לציבור הישראלי שהמדיניות הזאת נעשית בשמו.